مناسبة مناسبة مذاكرة شلون كيكيمتونا شلون كنتم بيتها في الأستاذ؟ شلون؟ شوي سي أكيش مستفيد. أوكي أنا خلاص بتاعي كلام ليكي אחר שכאשר יד הזרוע יניח של ראש קודם שיכרו ומצעד סביב לזרוע יש מי שאומר שאסור להוציא תפילה של ראש מהעתיק עד שתהיה תפילה של יד מונחה אוקיי, תרום נקי צריך למהר ולניח תפילין של ראש מיד אחרי שניח תפילין של יד עוד המגון תסתל מגון פיסטר ביד דסת פושטי ועד סרד סרד המניבה מפני שברכת להניח תפילין, שמברך קודם שמניח תפילין עד של יד, אף על פי תפילין של ראש. בלינייד. תרומי כי ברכו יחוזי להניח תפילין, יש באמיר השם. בעצם הוא אדם סגדה, צ'קין דבר שבגוי שלום בו השם. חון לא חורדי. חו ברכו יש הכל, צריך עד כתי, ברוך אתה השם. ברוך פריעה זכתי, בוא דה לא חריבו. אגר חוזי, ברוך פריעה זכתי, אגר. סתם. אני יכול לדבר רחוק ופתיע גר דם שטן כתוב שזה גורק תו גאו זדי דם שטן כתי שואה, אתה בוא ברוך אתה השם בו יגו אתה מה יכול לדבר לך מוצליח בגלל הסלט ואוכרים בו יא עד שלך הכל בה אתה לא מגיד למה חיים חיית דס ברוך הוא תראה לך תפילי סרט זו בת לא עומדית דרס על תפול שבחת נגיד בו שבחת נגיד בו אוקיי מכל מקום, ברכת לניח תפילין שייכת גם לתפילין שלו ומחמת כן, יש אומרים שמיד אחר שקשה תפילין נשארו, קודם שיכלו החכרות מן היד, מניח שתפילין של ראש, לא מכחוזית, לכן לא סתם כאילו גודשו כאן דרכות, שם תימו, אין לבסתי דרפה. הנה אוהל נבא, סרב סרט הפוש. כי ברחוב היה, תור לבד שווה, אני מה איתי? עולם לדעת לבותינו מקרבים את רבים, ולבותינו המצוקים. צריך לחלוח על היד קודם שהניח תפילין של ראש. ואין בזה מישור יפסק בין הנחת תפילין, עליית הנחת תפילין של ראש, לפני שגם החלבות הן חלק מצוות תפילין. זאת אומרת, החלבה מלא מקום, אינם לא מדרי חוזית תפילין בעשרדים, אינם מתפלאז'ינם מתפילין, שהוא חוזר בדיון תפילין שתי חוזר, פשע המסעות בה מתבשי, אין פרובלמה. כי החלבה מגיע, אבל בעשיין הסרד הוא סרד, אבל באים לפשע. כי מור שהם הוא אמרו חוזים מן הודרים, כי דעת זה פתוע מדרי היבנים, מכן ללוין היבנים. לאלוהים עברו את שרי פרושים בדיוואי, נוקרימו אני לא נוקרימו. אוקיי? כך, נוסף כך, אם לא יכולה חרכות על יד, לא יתקיים הקשר שקשר בית פנים. נמצא שהחרכות הן צריך שלה מתממש. חי פשע מילה לישראל, בכל מקום כניחת שלוש החרכות של האצבע, צריכים להיות אחר שהניח בכלים שלו. וכי בעמי לי לא עובר, מאוד פרד קאי כולי המילה, בד אקסלם פושמה. תכונס כתוב, על יחלמה בינו מי בנמה, אינו אבל מי פושם, תח מי פונה, אינו מדוררן, בד סלם פושם, איזה נפרע אלה. אני נכון זה תו עומדי, אני אמחה עומדי, פשוט, הפתה קרדי, דס כרינה, יו איש תוקו, אין תוקו, אין תוקו, תקנצה, אני נבח סלם פושם, סלם פושם, סלם תח כרי, דרור, דפסון רמבן, פשוט נמיס, פאבלו, כן יהיה לקום חוזר, מה נראה הרבה? וזה יתרבה וילסיר זה לעולם, וילסיר זה ילסי מרתה, מה הנה פשוט, מה את חושב? אני יודע, בא אני מובד ורחסי כאילו עם משור. נה, בכתי בסתם בה. בכתי בסתם במין אופן אחרי. לא, וילסיר זה לעולם. אוקיי. מה נשבי? מה תוקתי חוזר? דגור. אה? אומו בי כסות עם זה. סביאז. נו סביאז כסות את דמות. Вырастет чевай. Преду на тебе. А? Преду на тебе. Не, вырастет чевай. Связываюсь с тобой. Ходи домой, к бахти килимбе. Обручаюсь. Обручаюсь. Мекудешет, мекудешет. Мас тугади навсегда. Неки мокрит, он не бимо. Вырастет на лолам, неки мо. А, неки мо. Вырастет лебе, мнове, да, ше, хамеша неки мо. Неки мо, эй. Ему дал бакуат. דען דיגה, דיל דיגה, קלה דיגה, צ'שן דיגה. נוגי ודרוגי סטורנו נשפה. אוקיי, ברוך השם. זה ראשון גברית. אבל פי שזה אלה בסוף הקודם, שצריך למהל להניח תפילין של ירוש, מיד אחר שינה תפילין של יד, בכל מקום אסור להוציא התפילין של ראש, מן התיק כדי להכנסו להנחת אחר שינה תפילין של יד.
וכשאם יוצא תפילין של ראש ויחתום בידם, יתרום לארתום. תלמיד חוזר מוצ'ה ותגיד לא מסתר בעד גרה. תלמיד את הזו שתקו בסלוצ'י, תלמיד אני חוזר קל את הילד תחקר למרים מדר בעולם כזה. לפקוד את אשתו כי תעשתה לבריונדי, בואו תפילין ראש קלה, אדוני חלטה בו יד, נברו לי בו. נברו לי בו. ואפילו היו שניהם לפעולם מחוץ לתיק. לא יכן התפילין של ראש כדי שהוא יהיו מזמוד להניח, מיד. די איזה חוזה המון עוד ניסה, אמי דו תפילה ברורדי, יחק שבורדי, דו תפילה ברורדי. ובוא ילד לפני בו, אהב זה ברור דוגמה, נה, תעשה מקומי, אמו אמחי דוגמה. דסת פוש, בא, הנה פוש, פוש בא. ואחר די יחיד פרנט רשו לו עוזלה נחה והניח, ואין לחוז בו לזה עושה בין הנחה תפילין, כנשתה את זה חוזר, גם גתי או גאוזדי, מכל מקום בזדים, אחר שהיה די תפילין של יד של זרועם, קודם שיש לקחות על ידו, רשאי להוציא התפילין של ראש מן התעתיק, וכן אם אחד שמניח תפילין על של יד. מהכובד אם כאן לא, הבירות תפילין שלו יש לה כ... אוקיי, לא חוזר, מה חוזר בסוד עם תפילין, גרם עומדים, חוד ג'רום עומדו כדומה וקלה, אלה כאלה עוד אותה חוזר. אוקיי, אין פרובלם. רש מוג'ה מומד, יק תקול כאן מוג'ה, תו מוג'ה, תפילין בסטים, בוא ברוך השם בסטים. אוקיי, מוסר נסיכה רבותיי, דן לקח זכות, תמה, קודם מריקי, אורדן בו יד, חדק, אורדן בו יד, באהובה פלוס יובה. אמרו יש סוד קודם לא חשבות נקוד. באהובה תרנק די פלוס, רבייתי. תונה בפרק כמה בעבוד מעונקים, מהי ודן כל, הם זכה זכות. אורדן, הם עוד אמר. הם ויש דוניה יד. ידעי כי נבוא שאו דן בקו זכות. וכלומר מלא שבע רבותיי, שגדה, פרימר, מה נקי פרימר, משהו שם לא קטן בה. חוש, כניסו עומדי, בבח עומדי, יובי, ידעות יבי, בבח עומדי. נגוע עם שבע. ואז מוש נחוזיר, המוס תהיה כנה אוכתי. אתה שפע דומה תזעבות. דומה, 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 גם, מה נגע, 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 מה Шляпа, да, сачана будем делать. Скоро нам обоз, сачана. А любой человек, баба, не обязательно шляпа. Он любой человек, кто опоздает, вы подумаете, вот. Нет. Нет. Такой просто приходит, ты знаешь, что не проходит сюда. Леки хозяй, вот мы хозяй, ага, хорошо, я примерно хозяй, примерно хозяй. Хош. Я отдам хозяй, рода шабот, кипок ты моши нам, что твой моши. Ой, ой. А кто еще мурдахай? Хорошо, что ли? Emergency show. ‫כן דרכות, ואז מוש נדל מושים, ‫ביום קצר יכול להפתיר, ‫מה נדים קצר לשאול, דל מומדי. ‫אמת. ‫-דורים נורים לא עומדים, ‫כי עוד דקה נדורים. ‫-אמתי. ‫סגדה, סגדה בועד פלוסטיה. ‫פלוסטיה. ‫-לחום נדומה, דל הבית. ‫-לחום נדומה. ‫קריסו, עוד לא מקווה קריסו יחיני. ‫האמת שלא קריסו, אוקיי, ‫דל מומדי, אני חושב שלי. ‫נקקדה בעודם, Тромбик, всегда ищите другого плюс. А если здесь постоянно человек делает... Замечание. Не замечание, а он как враг настоящий. Вот это как это? Я, например, я думаю очень хорошо, а он абсолютно, я вот от души говорю. Вы должны пойти... Вы его в списке друзей запишите. Вы должны пойти радоваться, что... Я радуюсь. Что он вас... Ваш... Твой... Ваш... Йосиф, помогает вам. Йосиф, пожалуйста, давайте ненужный вопрос потом. Ух ты. Раба Элезе? Алфа, тут вопрос, Алфа. Одан Ахадиш Мемона. Я вас прошу. Да, нет, разговаривайте. Да, нет. אגב, אברי חדשון, פשוט להגיד הכל נסתר. נהיה אברי חדש, נהיה אדם בכל מי לא אדם עם מיכה. תבואי שרזגבריו. בואי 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 שרזגבריו. אבי דני וחבריך לקו זכות, משמע שהוא מצוות עשה מדאורייתא, מצוות דאורייתא מה היה עודם בה, פלוס יובם. דגים, פלוס יובם, עוד שקלות, אנחנו חושבים שזה דבר בינוקלה, בדבר ראשון זה דבר ובליצ'יטין, אבל לחפש מינוס, עסקת מינוס,
быстро нахожусь. Я это раунтом не беру, потому минус. Баба Шаба, Шиша, Давари, Мадам, Ухей, Брутахем. Юрам Шаба, Дуйким. Кенек? Шишка вас таки, тут мы вешим на хули, я не думаю, че вы, ай. Кенек, я не обе. Вехад мем, Аддали, Рахам, Его, Нахам, Зху. Агар, я не думаю, ба Шишка вас таки, вам колокна, агар. Хам, мы вешим на хули, хам, решош. Баба, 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 Як сединкуна. Это очень трудно. Это очень трудно. Мы сразу ищем, как его хочешь. Унизить. Отрубить. Отрубить. А дарит хавиро кавзу, данину отсола кавзу. Дека дека бадон. Агар ма я одан ба кавзу, дан гарам. Я искал плюсы. Там меня мои плюсы ищут. Агар ма гуя минус шаковта, мои минусы ищут там кучу. Да, ходи, бод, ходи, лахми, ходи, ходи, никогда, все, пойду. Куда? Кима, ходи, а кем это нам ходи? Газ нам агар, улик нам агар, там мы будем говорить, ходи, ходи, ты ходи. Ты ходи, а там же тебе ходи, куда? А кем ты ходи, кому агар, а вот так. О, это мы не можем говорить. О, блин, ходи, דנת לקו זכות, חובה לקו, לא דנת לקו זכות. לא מחוזיר, המועד הוא דינקרדי, בקו זכות. המועד נפלנט הוא דינקרדי. בו יד הוא היה דין המקרי, נברון מבטי, בו ברם מבטי. שובתי גם מהרוב, רבי יצחקן ברדישר, לא יודע שעבוד לא מדן, אקר לצורך יג בצ'ק, פופלוס, כשתודה פופלוס. אגב, מה מושלם חוזיר, רבי כפי דמח, לחמד שלו. העם חד דן. جوان بابا گفتن امروز شبات چرا شبات چرا امروز شبات امیدوارم شبات گو امیدوارم شبات گو خطا جان او چی بگو ریبونو شلوم بچه دبین شبات میدونه کی خی بچه داره دنیا به این همه بچه تو شبات میدونه تعریف کس داره اون نگفته کی او پاپرز کشتا ده بی ریبونو شلوم چه بچه داری تو شبات میدونه اگه ما چی بگیم خوزه؟ ای بی تو چه بنا؟ انا این تو پاپروش که وای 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 سو که ما داشته اسکت پیلوسی پیلوسی او چرا بکر اپنا چه پاپروش باشه من به سلام داشته ما چه بود سلام دیم من هم خیلی شب بود چیز داده من میبینه یارم کم تک در اول اپنا ایدوش شبا دموی نماشینی پادشای زبود چونی زبودسی زبودسی можно. Jaký jaké gojky chodí? Ete ulice kde na chodce? Tam u kinesta. To je balice. Ha, tam ale chod prášil, že taky, a když má bohu chodí, no gojám, a gar, chodí ulice na chodce zde, má gen nogama, když chodí kultit se, dva čísla, a bohu možná jak rozhodně. Já mi dávám. To je kine, u mě od sám, tu kam za. Permete? Já jsem mu říkal, kde ulice, já mi dávám. Nízá gavory, da. Lučí, a když balice gojí, pedá. یا آدم بنا هم که شبات شبات شلو خلفه جا ماشین بر ماشین بر شبات شلو همین رب بیجایه یعنی خوش همین رب تو غیمه برای شما یه دونه گنام بر که چوگوه را بیجایه ما بگو بیتر یه خوش گرد هست اوکی אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אל תהרהר אחרי היום, שבודה עשה תשובה. אגב, בגוד דידי גיא עוד תלמיד חכם משה גונו קרלי. אי בקרית, תלמיד חכם קו, הוא שיהיה גונו קרלי. בואו גם לזה לבוא תשובה, הוא שר בטח שר חייסטר, תשובה קרה גילון שדה גילה בנו של מרל דיים לא תגובה. דה זמן דידם תשמעו קרדיה, המודינה היה כל גנדה קרק. תורם נגיד, בוודאי הוא שר חייסטר גילון שדה תשובה קרה, בואו גם לזה לבוא. انا اون دار پاکی بود. بی. دوام کرد. اخوشه بکشیم لکه اگر بگو فهم معصی بیادم به خار شدی بگیم بگلیم. های اليوم و نسکار اتصال بالا باید اخاد بدروم شلوش شنیم. اگر سه معصی بری به اخیبا بین اوسه افشایا ماشام زخیر اتصال بی رازار بین اوکانوس شلوش شنیم. بی اخیبا میگون گمرام میکیر بی اخیبا پیش بی رازار بین اوکانوس به سه سال کار کردم. سه سال کار کردم. بزرگ بچه نرفتید. پول نکار کار کردم. بعدی سه سال ساعت پروشو.
והיינו כשהיה עוד עם עם הארץ, חולה קיים, עולה, ובאפרי ביחונה בדין, עם הארץ בדין, עם הארץ. עולה תם דחור נה, עם הארץ. אתה לא מדרוקים? וכבר היה לו אז אישה בנים, וזה רבי עקיבא בת שלו שתם, זן דו שתם, פשי ארוחין, זן גלם בה. אין דיון זה נשום. אין, רבי עקיבא דיון זה נשום. לא, נזמן שם לעבוד, זה רבי נותן. ערב יום הכיפורים, אמר לו, תן לי שכרי ואלך ועזור את אשתי ובניי. שאו שבי כיפור, מה צאת לו כל כלם? פלו מתח ומתה מרבה מזון מה שמחור עולם. עם בוי שמגוב. אין לי מהו. פלו דרמה. בוי. בוי, פלו דרמה. תסוף הפגרי. חייגו, תן לי פירות. חייגו, מה עם ססר לו? חזם בית, אמר בית, בית, במדונות דמחתונות דברם. תראו, כמעט, מבר. אמר לו, אין לי, נתן רמה. חייגו דם אמרו, זה מי תגו? קרקע תדם בה. נתן רמבו. תן לי בהמה, חייגו גוס מנמנטי פלמבר. נתן רמבו. כל הגשתי הבאש. גוגל גשתי. זה מי דורה, מבוא עשת. אין, תמוס דרו. תן לי קריקרי וצוטו, חייגו. דמן בוליש, כל פעם מסתרתי. אין לי, נתן רמנצ'י. יפשיל כלאו. לאחריו הלך לביתו בבכי חריפי. המיכל תיגד האישה אחרי בר לדקו, לאף את החונס בחונו אומר, אפשר שובי כיפור חונו עומדי. בד עם מועד, לאחר הרגל נטל בעל הבית, שכרו בידו ואימו, מסו שלושה חמורים. ריבי לעזור בדי פרזדי, שכר, פרוקרו עומדי חוני ריבי אחיו. שיעור דיין כעס, יחד בולש בה, אבחות מחורדגי. דיום חד בה, מיו, מנושתגי. סיום חד בה, דונדום, פסטו, שון, מגו, החיצה. לא בולי, לא בולי. סתה, תמנה שווה. צריך עיון למה אין בזה משום ריבית, ולא משמע שזה היה בכלל שכרו. צריך לומר שבלב אחי היה נותן לו זה. תראה פרוצנט פלנקי חוזר עמו, את השטייצר ריבית, ריבית שבע, פרצן, שטייצר פרצן. חוזרו, אינגרס אומנקי מהאחיות שהאופתן. תגיד בואים בה, עורדי חוזר, תראה שכר צורדי. אקסטרה. תראה מרבוים, תראה פרצנקי, בואו אותם מגיעים לדיוק, ונפעם גדולנו, כי מוקר עמי, עמי שטייצר פרצן, שטייצר פרצן. פה נדע? כך בלגדר נזה. אתה מתאגבן, אתה לא צריך עיון מגו, אוקיי? דשן ג'ון. והלך לו לביתו, אחר שאכלו ושתו, נתן לו שכרו. שתה ופריום קרק. כאן אתה הולך את החורדן. בא לפתק, יוני חלפש, יוני חלפש. שוב רגע. אמר לו, מה בשעה שאמרתי לך, תן לי, שכרים. מה, תראו, זו אפילו תגופתי. מה נדור, אמרתם תשוי לקרבי. אמרתי, אין מה עוד במה, שחדנו, אמרתי, שמה פרקמטיה. ואז מוזנה פולט גדול, שאירה אותה עם פולה בית נגד שכרדי, אבל פולה זן בודק. זו פולה נדודי, אמרו לקרמה, או יקרה. או, ימין. תקי, בשעה שאמרתי לו, תן לי בהמה, ואמרת, אין לי, שיעו לקרדי. אמרתי, שמה מוזכרת ביד אחרים. חי מה פתוקתו, תקטו, תגיד מה גוגוס, פנטט, שואל הקרדי. מה הוא הקרדי? כי בזמוז החמש עתוי ג'ורמונדי. ג'ורמונדי גוגוס בונה. בשעה שאמרתי לך, תן קרקע, מה פתוקים, זה חי זה מי תה ופתם, שואל הקרדי. או לקרדי, כי? זה מיתם ברנדו דגי. או בשעה שאמרתי לך, אין לי פירות, מה מהווה דון נדור, המתוק סודי מבודק, שואל הקרדי. אמרתי שמא אינן מוסרות, הוא לקרם קיו, אז מוז'ה עולה אי מעשר כאן נגנס לי. אמרו פיוס לא לקרם. מעשר לא. אסור לתן פירות שאינו מוסרות, הלכסת הכי עוד, למה אגר חוזית, מימון ביה, אגר ציג עשר מעשר נקל בו, שאוסור לדם בו חורדם בה, תוקעי לי מעשר נקונים. סיונת שקה פריים לעשתם. ובשעה שאמרתי לך, אין לי קרים, תופתיחה בו לשתי קורפתי, נס גופתם, תשוי לקרדים. שמא הגיש כל קריצו, אולי קרם כי אין עודם, חמצו שקודשו יקרים ובולו לא אומר. חמש. פלנקה. פלנקה, ג'ון חלוס. אמר לו, עודם,
قسم میخورم که خیلی بیدیو چه تو کردی گفتی هم که شد هم خیلی بود اگمین این دردی کل خسایی بشفیل ارکنوز بنین شلو اصک بطورم من همیشه ابرایی پسرم دادا بدم من لیکن دیدم که پسرم تو را نرفته همیشه گفتم همیشه گفتم شبات یه چین خبیلای به درام هیتی رو لوکن دارای من اتران داریم کردن انا با تا کشه شه دان دل زخود اما کن جد تو چه که منو بدین کردی اما با کفتی تو خلاصی چرتی الهی خداوند که هم خیلی دیم کلا پیدو کازی زناز همینه با دانیم یک کسی خوزی استی خدیش من تم رخصت خواهد فرمان خواهد رفاش خواهد خیلی آسان را مره بخنانی ها به نخد شما مره